למטעים של השטות יעקב ייחוד. אנחנו נמצאים במטע אבוקדו ברמת צירין. לפני ארבעה ימים סיימנו פה אירוע שרב. אני לא יודע, אני לא מספיק צקן כדי להגיד שהוא הכי גרוע שהיה אי פעם, אבל הוא מהגרועים בטוח, ובטח מאז שאני נולדתי. היה פה בעצם 8-9 ימים מעל 40 מעלות, וגם ארבעה ימים מתוכם היו 47 מעלות. ובתוך כל החממה הזאת, הם צריכים גם לגרום איכשהו לעצים לשמור על הפרי ולראות נורמליים. משימה בכלל לא קלה. פה נכנס לתמונה העבודה מול החיישנים והמערכת של סופלנט. בסופו של דבר, אחרי 3 ימים ששרב, גם על סמך מה שראינו בשטח, גם על סמך הקריאה של הנתונים וגם על סמך הטיפ שאייל נתן לנו, בעצם התחלנו להשקות קבוע, כל יום אותה השקיה, וראינו שגם ההתכווצויות הצטמצמו, גם הרץ בגדילה, ובסופו של דבר שבאנו לשטח, ראינו שעדיין טוב לנו. אין ספק שיצאנו הכי טוב שאנחנו יכולים. אני מרגיש שזה היה מאוד מאוד מוצלח, ואני מרגיש היום שאנחנו משקיעים ברמה הכי טובה שאפשר כל חלקה, ממש. שמי ערן מרמור, אני מושב בית שערים. לפני שבועיים התחילו פרסומים לגבי גל חום מאוד מאוד קיצוני שאמור להגיע ולעבור את מדינת ישראל. אני כמובן דאגתי, שתילים כל כך צעירים שרק סיימו עכשיו חורף קשה בתנאים לא קלים, אמורים לעבור גל חום. ומיד עם תחילת הפרסומים קיבלתי מייל וטלפון מחברת סופלנט והודיע לי שהיא בעצם נערכת לעבור את גל החום הזה בצורה הכי טובה שהיא יודעת. זאת אומרת, לשנות את תוכניות ההשקיה בהתאם לידע שלהם כדי שהעצים לא יסבלו בכלל במהלך השבוע הקשה הזה. שלפי הנתונים שאני קיבלתי מהחיישן שמודד את גודל הגזע, העצים התנהגו כאילו עבר עליהם שבוע רגיל לחלוטין. במהלך היום הם התכווצו מעט, במהלך הלילה חל צימוח, ובאמת התוצאות היו מדהימות. גל החום הזה עבר לכאורה כאילו העץ לא קרה לו כלום, לא סבל.